הוא נולד וגדל בנתניה, בנם של ציונה וצדוק, מגיל צעיר אהב לנגן, וכן נער הופיע עם אחיו במועדונים. הוא היה נגן של אמנים רבים, ביניהם אייל גולן, חיים משה, כמובן ישי לוי. עם השנים הוא הפיק, איבד, כתב, הלחין, שירים רבים מאוד, ולפני 9 שנים הוא הקים את ההרכב המוזיקלי המצליח, הפרויקט של רביבו. ערב טוב, רבי בן מנחם. מה, כל זה הספקתי לעשות? ראית? נכון? אתה יודע מה כל מי שיושב פה, ואני מתחילה לעשות להם סקירה, וזה גם אף פעם לא הכל, סקירה קטנה של חלק מהדברים שהם עשו, הם כאילו בהלם כזה מהדבר הזה. לא, לא, אני לא עוצרים, אני אישית לא עוצר. אתה יודע, את רוצה, נהנה מזה. כן. אני נסחף עם זה, אבל... זה נסחף למקום טוב. מדי פעם שעוצרים לרגע, אלו. עוצרים ועושים. בוא נתחיל באמת מהסוף. הפרויקט של רביבו, מה, איך הגיע בכלל הרעיון להרכב הספציפי הזה? וואו, זה תוצר לוואי של כל מה שעברתי מהילדות, אבל באמת הפרויקט הזה התחיל מהעניין הזה שבאותה תקופה יצרתי כל מיני לעיתים של מוזיקלית, של פופ ים תיכוני. זאת אומרת, זה לא היה ים תיכוני של התקופה, של פעם עם הגיטרה של קיסר ושל זוהר או חיים של פעם. ומשהו בי, למרות כל המחמאות בפרגונים, משהו בי רצה עוד, משהו בי היה... רציתי איזשהו משהו בשביל הנשמה, משהו בשביל הכיף. ובאותה תקופה יכולתי להרשות לעצמי לעשות מה שאני רוצה, כי הגעתי לנחלה שאני מפיק בעל שם, שעובד קשה, רציתי לעשות משהו בשביל אמא, בשביל הדודים. מזה זה התחיל? כן, זה בא משם, זה בא מהקטע של לעשות משהו... ולחלק את זה לדודים, לדעת, כי זה היה מוזיקה כביכול למבוגרים. כן. מי דמיין בכלל שצעירים וילדים פתאום ימשכו למוזיקה, שאת צריכה לפתוח מילון עם העברית של היום, של לדעת מה הטקסטים של פעם, של אבי ומדינה. אנחנו גדלנו, אנחנו גדלנו לשפה הזאת, השפה העברית הנאותה והמכובדת. אז בעצם שעשית זה, לא כיוונת לקהל הזה, לקהל הגדול, לקהל הרחב? לא. אמרת את זה לנשמה שלי. כן, לנשמה שלי ולמבוגרים, למשפחה, לאמא שלי, לחבר'ה בגילאים שלי שגדלו על השירים של פעם. המוזיקה הזאת בחלקם לא באה דווקא מהבית. כשאני אומר בית, זה מהשכונה, זה מהפנימייה, זה מהבית של סבתא. אצל אמא שלי, כלומר, דווקא האלבום הראשון של הפרויקט, את תשמעי שם שירים של צביקה פיק, חיים נחמן ביאליק, יורם גאון, שזה הפסקול אצל אימא שלי. אז יודעת, אז... זה גם מה שהילדים שלי יגידו, זה הפסקול של אבא שלי. כן, אבל את יודעת מה שיפה, שהילדים... לומדים... לא יודע מה קורה אצלך בבית, אבל הילדים אצלי, כן, הם בגלל שהבא מתעסק והאולפן יוצא בתוך הבית, אז הם כל פעם שומעים, חוץ מהשירים יותר מהקוראים של אבא, מאה שהם ילדים, את השירי הנוסטלגיה שהם בעצם גם אצלנו, גדלים. ברור. וזה כיף, כי את רואה שאנחנו דוחפים את, את העבר המוזיקלי שלנו הלאה לילדים. חייבים, זה נותן עומק, אי אפשר ממש, רק... צריך ממש, עומק. אז איך נוצר החיבור עם לירן ועם אחי חניר וצור? איך קרה כל... האמת שכל הקטע הזה של, של הפרויקט בכלל התחיל מהקטע שדווקא של לירן ולא של אח שלי. עם אח שלי בעצם בפעם הראשונה שהחזקתי קלידים, זה היה עם ניר, אבל יצרתי במשך שנה לפני הפרויקט, ככה בין לבין את המחוזות הראשונות, 2-3 מחוזות הראשונות. וחיפשתי איזשהו קול שהזכיר גם את הטעם של פעם, כי לא הייתה בעיה לקחת לי, או להציע לאומנים ידועי שם, בואו נעשה איזשהו פרויקט מגניב, אתם תביאו את השם שלכם, אני אביא את הידע שלי ונעשה איזשהו ביחד. לא, רציתי משהו מעבר לזה. כי לא חשבתי לקחת את זה, להגיד, אוקיי, בוא נעשה מזה משהו גדול, בוא נביא איזה שאומן ידוע ונעשה. אני חושב שבאותה תקופה, לירן צור, הפקתי לו 2 שירים מאלבום סולו שהיה אמור להוציא. כן. לפני הפרויקט. והכימיה הייתה מיידית ביני לבינו, כי קודם כל הוא כתב לי ב-11 שנה, לירן. אבל הידע המוזיקלי, הנוסטלגי שלו, הוא מטורף. והחיבור המוזיקלי היה מיידי, וקשרתי לה, אמרתי לו, אלירן, מה דעתך לבוא לשיר אצלי כמה מחוזות? ככה בשביל הכיף, אתה יודע, שירים שאתה אוהב וזה, אומרים, יאללה, אני בא, ללא שום קשר לאלבום סולו שהוא עבד. ואז באותה תקופה, כשיצרתי את הכל, אז ניר, הייתי בבית, ניר היה, סיימנו לאכול איזה משהו אצלי בבית. אלירן לא יכל להגיע לעשות הסקיצות מחדרה עד לבת ים, הוא נתקע עם האוטו משהו כזה, זה אוטו של, אני לא יודע איך הוא נסע באותה תקופה, אבל בסדר. אז זהו, אז ניר היה שם, וככה עוד עם האוכל חום, לועס. קראתי לניר, אמרתי, שמע, ניר, ניר ידע שלירן אמור להיות ככה
אני אמור לעשות איתו איזשהו משהו. אמרתי, ניר, תקשיב, אלירן לא יוכל להגיע. בוא תעלה את רגע אתה. תעלה אתה את הסקיצות. שיהיה לי ככה על מה לעבוד. כן, גיידליין, מה שנקרא. נכנס, סיים לאכול, טק, טק. גם לא הייתי צריך ללמד אותו, עד שכך, אני וניר היינו באותה קופסה. אז אנחנו, הכל עבר לידינו. אני אהבתי קצת יותר ככה, אוהב קצת, אבל עדיין אנחנו באותה קופסה ששמענו את אותם שירים. ובאמת, הוא בטק אחד, הוא עשה את מה שהיה צריך לעשות. ואחרי זה, אתה יודע, תשמעתי לחברים, למכרים, כי הם, כבר סיפרתי לאנשים שאנחנו נעשות עם אלירן. אבל הם שומעים, אומרים לי, אוקיי, אבל מי זה שר? אני יודע מי זה ניר, אני יודע מה הוא שווה, אבל עדיין החבר'ה שלי לא ידעו בדיוק, או ששכחו מה בדיוק ניר שווה. וכשהם שמעו את זה, ואני קיבלתי, אני בסך הכל רציתי לשמיע את החומר המוזיקלי, אבל אין אחד שלא, שהאוזן שלהם לא תפסה את הקול של ניר. מה זה הדבר הזה? מדהים. מה זה הדבר הזה? ואז הבנתי שאולי יש כאן חיבור, כי ניר מזכיר את הסטייל של חי משה של פעם, המיוחד, הרשמי הזה, ואלירן מזכיר את הקטע יותר של זוהר ארגוב או של ג'קי מקייטן. והחיבור הזה ביניהם משתלב לך. ג'קי מקייטן וזוהר ארגוב עושה דואט עם חי משה לשירים שהם כאלו, אף פעם הם לא התנגשו קולית. נכון. הם לא מבצעים אותו דבר, זה יכול לעבוד, קשרתי ללירן, אמרתי לו. אתה מבין שזה דברים שרק מפיק יכול לשמוע. זה עם זה, זה עם זה, אני אעשה משמע שיצא זה. כן, ותחשבי שכל זה לא נועד בשביל לעשות פאבלישינג או איזשהו פרסום, זה פשוט בשביל הכיף שלי. בואו נעשה את זה בשביל הכיף, הכל היה בשביל הכיף. הסקיצות הראשונות, ניר, עם אוכל בפה, הוא שר. מדהים. את המחוזות הראשונות, בואי, יש כאן דברים, הקליפים הראשונים, שלושה קליפים, אני צילמתי עם פיג'אמה ביוטיוב. מדהים. בואי, אנחנו מדברים על דברים אחרים. ואז יצאה המחרוזת הראשונה, האמנת שזה, כאילו, כזאת הצלחה גדולה, 8 אלבומים, הופעות, זה תרמים, כמו שאתה אומר לי, עם הסנדוויץ' ביד, לטה-טה-טה, תרם ענייה. כן. 8 אלבומים, אתם, הצלחה מטורפת. ברגע שידענו שבתוך זמן קצר, שזה לא קטע שצחוק, מהר, אתה יודע, התחילו, אנחנו לא יודעים מה קורה, ובמקביל יש כל מיני כתבות על איזושהי תופעה ביוטיוב של שלושה חבר'ה תימנים שמתחילים לכבוש את היוטיוב, ואנחנו לא יודעים איפה זה בא לנו. אבל אני אישית ידעתי, בגלל שאני מתעסק במוזיקה. במוזיקה ידעת. אני הבנתי. אבל זה לא נכון, כי אם הייתי אומרת לך, או, אני בא אליך עכשיו לאובן, שמע, בא לי לעשות זה, תכתוב לי להיט, תעשה לי להיט, אתה לא יכול. לא, זה לא נכון, מה זה ידעת? אני חייב לומר לך שרגע לפני, רגע, זה ממש, זה שנייה לפני הפריצה, הרגשתי שיש לי משהו טוב ביד. והתחלתי כבר לסנן את ההפקות המוזיקליות שלי עם אמנים אחרים. רצית להשקיע בזה? לקחתי הלוואה מהבנק. וואו. הלוואה גדולה מאוד מהבנק. וואו. הרבה מאוד כסף, לא בשביל לשים, כי האולפן שלי, הדברים נכון. שלי, נגנים, אבל שלי מה לחיות בבית, כי אני הבנתי ששלושה, ארבעה חודשים הקרובים, אני לא לוקח הפקות, זה מה שיש, ואין כסף בהתחלה. כן. אין שום דבר. ואמרתי, לקחתי את ניר ואלירן, התקשרתי ללירן, אלירן היה באמצע איזה קונטיינר של איזה אשפה, לא יודע בדוקמה איזה קונטיינר, אמרתי לו, אדוני, מחר אתה עוזב את העבודה. הוא אומר, מה אתה מדבר? אתה לא תקשיב, אתם פשוט לא מבינים, כל אחד מתעסק בזה שלו, זה מתחיל להתפוצץ. אלירן עזב באותו יום את העבודה. מדהים. בטח בשמחה רבה. הוא לא הבין, הוא אומר לי, מה, אתה רציני? מה זה קורה? הוא אומר לי, רביב, אני צועק, ריבונו של עולם, תודה רבה, תודה רבה לכל. יואו, מדהים. כן. טוב, אז תכף אנחנו נמשיך, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, ומיד אנחנו ממשיכים, תישארו איתנו. תודה שחזרתם אלינו, איתי נמצא רביב בן מנחם מהפרויקט של רביב. אם אני אחזור איתך קצת לילדות שלך, ילדות מאוד לא פשוטה, בגיל 9 אתה התייתמת מאבא שלך, אתה זוכר כן, הרבה דברים? כן, אני זוכר את היום הראשון, שהחיילים הקצינים באו לבשר את הבשורת איוב בבית, לאימא ש... אבא איננו. אבא היה בקבע? אבא, כן, אבא נפל במלחמת שלום הגליל, שנת 82, יוני 82, ואני חושב שכל מה שקורה איתי עכשיו, או כל דרך, אם אני צריך לפרש אותה, אני מאמין שזה קשור לאותו יום, יום היום,
אתה כילד בן 9 לא יודע איך לקבל בשורה כזו. אתה מעכל את זה רק בגיל 17, 16, 18. אתה באמת מבין מה זה כשאין אבא בבית, כי אבא היה איש משפחה מאוד מסור, אבל הוא היה איש קבע. הוא התחתן עם שני דברים, עם אמא שלי, הוא התחתן עם הצבא. הוא מאוד היה מסור לצבא. וואו. מאוד, הוא אהב מאוד את השירות שלו, את מה שהוא עושה שם. וכן, זה משהו שהוא חרט בי איזשהו משהו מאוד מאוד עמוק, שלא ידעתי עד כמה הוא עמוק. ואז הבנתי שהדבר היחיד שהציל אותי מ... ליפול למקומות שפיות, לא טובים. זה המוזיקה. המוזיקה. זאת אומרת, המוזיקה תמיד הייתה בבית. אבל אין ספק שמיד אחרי הטרגדיה של אבא, אני חושב שמשם לקחתי, אני לא יודע אם להגיד, אימצתי את המוזיקה על חיקי, או שהמוזיקה אימצה אותי על חיקה. אני לא יודע מה שזה נכון, זה כאילו התמסרתי למוזיקה ונתתי לה לשלוט בחיים שלי עד עצם היום הזה שאני יושב איתך כאן. אבל הרגע הזה שבאים ומספרים, אתה מרגיש שכל הבית השתנה באותה נקודה? לא. רק אצלך זה... את לא יודעת כלום בגיל 9. אין לך... את לא יכולה לחוות איזשהו משהו שהוא עמוק. אני יכול להגיד לך שאחרי השיבה, במהלך השיבה אפילו, כמעט ולא היינו עם אמא. הדודים השתדלו לקחת אותנו לגינה ציבורית, לפה לשם, להסיח את דעתנו, כי זה מה מעניין בגיל 9. ואני חושב שהשינוי הראשון, בדיעבד, כי לא הרגשתי, הרגשתי משהו מוזר, אבל לא ידעתי שזה בגלל זה, כשחזרתי לבית ספר אחרי השיבה. ואז כולם באים אליך. ופתאום ראיתי את כולם מאוד רחוקים ממני, זאת אומרת, הם קרובים פיזית, אבל הרגשתי רחוק מהם, הרגשתי שאני גדול מהם באיזה 20-30 שנה. כאילו עברת איזה משהו... בתוך שבוע, כאילו, מה אתם מבינים? לא שכעסתי להם, אבל אמרתי, כאילו, הרגשתי שאני בכמה הקבצות מעל, בכמה כיתות מעל, פתאום התחלתי להבין את החיים, פתאום הרגשתי שאני מבין הרבה דברים מהחיים שהם לא מבינים, וכולה עבר שבוע, ואני ילד בן 9. כעסת? בטח שכעסתי. על מי? זה התבטא, כעסתי על אלוהים, כעסתי על, כעסתי על הפסיכולוגים שניסו לעזור, אמרתי, אין אלוהים. ואז אמרו לי, למה אתה אומר ככה? אני בא ממשפחה דתית, אמא שלי דתייה, אבא שלי היה דתי, אבל הוא התמסר לצבא, אז היו כמובן מבצעים ודברים כאלו, שהיה צריך, נגיד, לצאת בשבת, אבל אם זה היה תלוי בו, אבא שלי היה עם כיפה. בעצם, אבל אני מבחינתי, למה אלוהים לקח את אבא שלי? בגיל 33, מה אבא שלי עשרה? את יודעת, ילד בן 9, וזה המשיך לי שנים ארוכות בעצם בגיל 9. אני איבדתי, לא הייתי איזשהו אתאיסט, אבל יחסית למשפחה דתייה, שבא מרקע דתי, עם כיפה, וגם כשהייתי בפנימיה, ובין היתר הייתי חזן בבית כנסת, וקורא בתורה, אבל לא האמנתי במה שאני עושה. עשית שלום? אם אני עשיתי שלום, כן, בוודאי. עשיתי שלום. קודם כל שלום, התפייסתי עם עצמי. בשביל, אני הייתי צריך להירגע. ולא נרגעתי עד שבעצם לא בא לי הילד הראשון. והתפייסת איתו? כן, כי... יש כל מיני דברים, אני פחות מספר את הצד שלי, ההתפייסות שלי עם הקדוש ברוך הוא בא ממקום שלא הייתי בבית, לא הייתי בבית הרבה, עוד לפני ילדים, כי באמת פיתחתי את הקריירה שלי וזה גזם ממני הרבה להיות בעצם עם האישה, עם ליאת, אז אני החלתי לעצמי שאני אהיה בהיריון של שלושת הילדים, התפללתי, שאני לפחות אסכה להיות, כי בקושי ראיתי אותה אפילו, לפחות להיות שאני לא תהיה לי הופעה, או לא אהיה בחול באיזושהי הופעה. בזמן הלידה. בזמן הלידה, וזכית באמת להיות בשלוש הלידות. ואני רוצה להגיד לך שבלידה הראשונה, כשהייתי בלידה, וזכיתי להיות בתוך הלידה, יצאתי משם, אמרתי, אוקיי, יש פה משהו יותר גדול מאיתנו. אפשר להסביר, להביא את כל המתמטיקה, כל הפלצפנים למיניהם, יש פה משהו, את תשכחי שמצטבר שהבסיס, הליבה תמיד הייתה. היא פשוט איבדתי אותה קצת בדרך, בגלל סיבה זו אחרת.
אבל אין ספק שהלידה הראשונה של בר לקחה אותי למקום של יש פה משהו. אם את חושבת שזה היה מיד, האמונה חזרה לי, זה לא, זה קרה לי בהדרגה. תהליך. אבל זה תהליך... שזה נבנה אצלך הפנימי. זה תהליך שנבנה אצלי דווקא ממקום טוב. כי זה התחיל ממקום לא טוב, החוסר אמון, וזה בא ממקום טוב שעבדתי מאוד מאוד קשה בשביל להגיע למה שאני הגעתי, ואומנם קיבלתי הרבה לא, אבל גם הצלחתי. ואמרתי, באיזשהו שלב מסוים, שהייתי גם עובד בימי שישי, הייתי עובד בימי שישי בעוונותיי הרבים, אבל לפני איזה 14 שנה, 15 שנה, אמרתי לעצמי, השיר הראשון שלי יצא ומאוד התפרסם, ריקוד רומנטי של אישה לוי, ואז אמרתי, רגע, כל הדברים הטובים האלו, יש לי כנראה מישהו מחבק אותי, חיבוק, אבל לא רוצה לעזוב, עושה לי, מלטף אותי מדי פעם, וזה לא רק אשתי שמלטפת ומחבקת, יש כנראה משהו שהוא מעבר לזה. וכל הדברים האלה אני מגיע לבד, בתובנות האלו לבד. והחלטתי שאני מפסיק להופיע בימי שישי. ומאותה החלטה, בעצם עד לרגע היום הזה, הפרויקט לא הופיע אפילו פעם אחת, גם אני לא, לא ביום שישי, לא בהרבה חג, זאת אומרת, אנחנו מאוד מאוד שומרים על הכללים האלו, עד כדי כך שגם אם יש לנו טיסה, עכשיו, המנהל שלנו יכיר, בחמש שנים האחרונות, הוא עם כיפה. זאת אומרת, קרו כל מיני חיבורים, עדן שלקחו אותי למקום שוואלה, כאילו, תאמין. אז אתן לך עם כיפה, אם אתה מאמין כמו שצריך. ואתה דואג שיהיה קידוש בשבת. אני לא יודע, כנראה הילדים עושים אותנו, לוקחים אותנו למקורות, ואולי בזה שאנחנו מתבגרים, ואנחנו לא יודעים, אנחנו חפשים להיות מופרעים, מרדנים כאלו כשאנחנו צריכים. זה עובר לנו, זה עובר. זה עובר, זה עובר. אתה מאמין שזה קשקוש. אני רואה את הילדים, ואני פתאום אומרים, כן, זה עובר. משחק, אבל אני חייב להגיד לך, כשאני רואה את ליאת, אשתי ואותי, כמה אני דואג לילדים, ואני אומר, ובאמת, יש לי ילדים טובים. ואני אומר, יאללה, מה אמא שלי עברה? שאני הייתי כזה מרדנוביץ' כזה קטן. נכון, כאילו, מה אומרים, רק היום אנחנו מבינים, אמא שהיא תמיד אומר, כשיהיה לך ילד הראשון, אתה תבין בדיוק מה אני עוברת. ברור. מה היה השיר הראשון שכתבת או הלחנת? היו כל מיני, אבל באמת, השיר הראשון שבעצם, לא אני כתבתי, אבל הלחנתי והפקתי מוזיקלי, זה בעצם ריקוד רומנטי. ואני חושב שאחד היצירות, אם אני מדבר דווקא על אישה לוי, האומנים שאני ממש גאה בהם בכתיבה ובלחן ובהפקה מוזיקלית, זה עננים שכתבתי לאישי, שזה בעצם מדבר על החיים שלו. זה משהו שהוא... שיש איזושהי אמרה שאם אני לוקח אותה אליי, זה כאילו, לא משנה עם כמה אנשים הייתי בחיים שלי, אבל... הרגשתי תמיד בודד או זאב בודד. כאילו בן אדם ש... אני מבין למה אני כזה, כי גדלתי בלי אבא. עכשיו, לא הייתי ממשפחה עזובה או משפחה. אמא שלי גוננה עלינו, הדודים גוננו עלינו כל הזמן. אבל גדלת פנימיה, לא גדלת בבית? גדלתי ארבע שנים. מה זה גדלתי? פשוט הלכנו לפנימיה. אז הפנימיות היו פנימיות. הדודים שלי היו בפנימיות. אמא שלי... זה פנימיות דתיות? פנימיה דתית. זה רק כאילו בנים? בנים ובנות, אבל אתה יודעת, מגורים, כל אחד שאתה מגורים שלו, זה לא ישיבה או משהו כזה. ואני חושב שכל הרעיון הזה של לחפש כל פעם שינויים, אני חושב שחוץ מאשתי ואת הילדים, אני אוהב להחליף. זה מה שאני אומרת. חוץ מבעלי והילדים, הכל אני מחליפה. אני אוהב להתרגש מדברים. אני מחפש כל פעם ריגושים. ואשתי לי, בכל אופן, אני איתה יותר מחצי חיים. כן. אז היא מכירה את השיגונות. תקשיב, זה מטורף. כמה ילדים שלך? יש ילד בן 21. לא, זה מטורף. לפני, נכנס לקורס קצינים בעזרת השם. כבר נכנס גם לקבע. וואי, השתבח שלו. ויש ילד בן 18, וילדה מדהימה בת 12. מדהים. איזה אבא אתה? ממש. אני לא אבא מושלם. אין מושלם. אני לא אבא מושלם, ואני חייב לומר לך שאני, ככל שאני רואה גם קצת יותר מערכונים וכל מיני גברים שמספרים, אני מבין שאני... אתה בסדר. אני נמצא בסביבה טובה יחסית. אבל כן, הייתי... אני לא הייתי מגדיר את עצמי כאבא, אני חושב, בשלוש שנים הראשונות, בשנתיים הראשונות שבא... היית רק בעבודה, לא בבית? לא הייתי בבית. לא הייתי בבית, הייתי עסוק מתוכנית לתוכנית, כנגן בלהקות בתוכניות טלוויזיה, הופעות בלילות. עד כדי כך שאפילו היו לילות באמצע שבוע, שפשוט לא הייתי מגיע הביתה. אני מסיים הופעה למשל בצפון,
מגיע לתל אביב, לאולפנים, לישון על ספסל שם. לא בחוץ, על ספסל, בתוך האולפן, כי אני יודע שיש לי עוד שעה וחצי, שעתיים, להיות בשש בבוקר, אז פשוט לא הייתי חוזר הביתה. ואם הייתי מגיע בימי שישי, אז הייתי ישן עד מוצא שבת. זאת אומרת, קידוש לא היה מזה, כל אחד היה עושה מה שהוא רוצה. ולא, לא היה שום דבר. אז רגע, אז היום אתה מקפיד על קידוש וסעודת משפחה, ודאי. ודאי, המון שנים כבר, אבל אז זה לא היה. אז הצלחת למצוא את האיזון בין העבודה לבין המשפחה? בשנים האחרונות רק, כן. בשנים האחרונות. כי עדיין המאהבת הכי גדולה שלי זו המוזיקה. כן, זה קשה. אני חושב שאשתי יכולה, אשתי מקבלת את זה בעבר. תראי, זה דבר שממלא אותי. זה הדלק שלי, זה האוכל שלי, זו השתייה שלי, זו הפסיכולוג. משם אני עצוב, אני מדבר עם המוזיקה. באמת, אני כל פעם בדיאלוג של משהו שאני יודע שהתעופה שלי זו המוזיקה. זה אבל, משהו שהוא בתוכך, אבל בשנים האחרונות אתה כן פעיל עם הילדים ויותר שם, כן, וחשוב לך, כן, להיות. כן, קודם כל משפחתיות, בכל מה שקשור גם לפרויקט של רביבו, גם ניר וגם אלירן, הקטע שלנו זה משפחה. אנחנו מקצינים את זה החוצה גם ברעיונות, שהכל מתחיל ונגמר במשפחה, כי אם יש ליבה טובה, ואם יש... כן, כי אצלנו המשפחתיות זה דבר שהוא ראשון במעלה. את לא תראי עלינו צהובים, אני לא יוצא במבלה במועדונים או בפאבים אחרי הופעות. אני חושב שגם זה שזה בא לנו לא בגיל 20, לא בגיל 21, שכבר אינו דבר אחד או שניים, את למדה יותר שזה הדבר הכי נכון, כי משם זו הברכה. בטח. זו הברכה, וזה הדבר טוב, ברגע שיש באמת בסיס טוב בבית. ואני חושב שרק בשנים האחרונות גם כל הכפרה הזאת על התקופה הזאת שאבא לא היה שם בשבילם, אני חרשתי עולם איתם, חרשתי עולם עם הילדים שלי. שמתי הרבה מאוד כסף, כל הכסף ששמתי בבזבוזים, זה היה על טיולים עם ליאת והילדים. זאת אומרת, לא ראיתי כלום. אני טס עם ליאת 3-4 פעמים בשנה, לא אכפת לי כסף, זה לא מעניין אותי. אני עובד קשה, זו הנאה שלי. אני מצאתי, החבר הכי טוב שלי לטיולים מהסוג הזה, זו ליאת. ברור. אני אישית, לא אומר שזה נכון או כן נכון, כל אחד... הכי נכון. הטיול עם החבר הכי טוב שלי, זו ליאת. אני לא יוצא, אין לי טיול גברים. גברים שירצו שבוא להביתה, נשב, נסתלבט. אז הילדים שלי גם טסתי איתם לבד, בשביל להיות איתם לבד, אני והילדים הגדולים, אני נטו איתכם, אין דלת סגורה עכשיו בתוך בית, אין כל אחד במחשב שלו, בטלוויזיות שלו. לא, אנחנו ביחד, וזה הכי חשוב. אז זהו. ואם אני לוקחת אותך רגע לימי הקורונה, לעכשיו השביתו את עולם המוזיקה ואת עולם התרבות, מה, איך אתה מתמודד עם זה? אני לא חשבתי שאי פעם אני יכול לשקוע, אני עברתי הרבה דברים. עברתי גם מלחמות, הבאתי פרנסה של 1,000 שקל בחודש, כשאשתי הייתה מפרנסת העיקרית בבית, ראיתי לא, דברים. קורונה לא היה ראיתי לנו. ראיתי דברים, והייתי בזוועות, אני קורא לזה באמת, שאנשים לא יודעים. קורונה זה לא. וצלחתי הכל, שום דבר לא דומה לתקופת הקורונה. שום דבר אינו דומה לזה ש... אף אחד לא הכין אותנו לעתיד לבוא. בגלל זה הקמת את רדיו רביבו? בוא נגיד, רציתי להקים את רדיו רביבו כבר לפני הקורונה. התבשלה לי המחשבה, שיתפתי את ניר ואלירן. כי היה חשוב לי גם, את לא מאמינה, מכל הקטע של הרדיו, ולהעביר את המסר ואת השירים, היה חשוב לי להכניס ברדיו, לייצב את הקטע של הקבלת שבת. מקסים. את הקבלת שבת ביום שישי, כי מה שנוצר במהלך השנים הקבלת שבת, ואיתנו, זה משהו שבדרך כלל ביום שישי, אנשים חוזרים למקורות, אם זה בתבשילים, בריחות, במוזיקה, נזכרים, ואז תמיד הפרויקט שרביבו צץ ביום שישי, עם הניקיונות, עם הבישולים, והחלטתי באמת שברדיו רביבו, בקורונה, קבלת השבת, זה לכל הקהילות בעולם. כן. מקסים. הרדיו תפס תאוצה ברמה הזויה, ברמה מהירה מאוד, שהבנו שאנחנו שם, וכל מה שקשור
למשפחתיות, למשפחתיות לשבת, והכל, אבל גם למקורות. גם הרדיו מתבצע באולפן שלי שבתוך הבית. הכי טוב. אז כבר שהכל בבית. האולפן שלי כבר 20 שנה בתוך הבית. מקסים. זאת אומרת, הכל טוב, זאת אומרת, אני דופק בדלת, הילדים נכנסים, אז אנחנו מדהים. שם. הקטע של הקורונה... אבל בוא נדבר על זה שאתה יודע לשיר, ולא הרבה יודעים את זה. אני עבדתי על אלבום לפני... לפני הפרויקט, היה אמור עבדתי לצאת. עבדתי על אלבום לפני הפרויקט. ויש סיכוי שזה עוד יקרה? אני לא יודע, אני נמצא במקום מאוד מאוד טוב ושלם עם עצמי. זאת אומרת, כמו שניר ולירן... מה, יש לך קול מדהים, ככה שמועות אומרות? תראי... אני תימני. כן, תימני, אז כבר 60-70 אחוז, אנחנו כבר... אנחנו מסודרים, הכל יושב טוב בזה. אבל אני חושב שהקטע ש... אני מרגיש מצוין בקטע, של, בקטע המוזיקלי, בקטע של החלטת החומרים. אבל יש את האלבום, יש את... יש את האלבום, ביצענו איזה שיר אחד או שניים בקריירה של הפרויקט עם ניר ולירן. מתוך האלבום לקחנו שירים. אני די מאושר. במקום שלך. כי אני גם על הבמה, אז אתה יודע, את הקטעי קישור מקול עליי, לראות את הקהל ולדעת איזה שיר את שמה בשביל להחליק את זה נכון, כי בכל מקום יש את הקהל שלו, את הווייב שלו, אז אנחנו מאוד ורסטילים בהופעה, שאנחנו נותנים כל מיני מגוונים של סטייל של מוזיקה זו אחרת. שיר של שבת שאתה הכי אוהב לשיר? וואו. יש לי זמן לספר על סיפור של שבת? סיפור לא, אבל אם אתה תשאיר לי איזה שתי שורות אולי עם הסיפור. לך דודי, לקראת קלה, פני שבת, נקבלה, שמו וזכור, בדיבורך תשמיענו אל המיוחד. אני בלי כיפה, לא אומרת שלכם. זכיתי שתשאיר אצלי בתוכנית, הסתדרתי. תודה רבה, נשמה, נהניתי מאוד, שהשם ימשיך להאיר לך את הדרך. שרק נזכה, רק נזכה לטוב. ושכולם יהיו בריאים. ותודה רבה גם לכם שצפיתם בנו, ניפגש בתוכנית הבאה, להתראות.